חייל צה"ל שבעט בפלסטיני במהלך הפרות סדר אלימות בחברון, נשלח למאסר של 20 יום בכלא, הודח מתפקיד לחימה ותעודת הלוחם שלו נשללה. הוריו זועמים על העונש הכבד שספג. כתבנו הצבאי נועם אמיר עם הסיפור. התקרית הזו החלה שורה של אירועים שגם הפעם מסתיימים בהדחה של לוחם מתפקיד לחימה ושליחה שלו לכלא ל-20 יום. איציק לחמני, לוחם בגולני, הגיע לאירוע של התפרעות בחברון. כבר בקשר הוא הבין שיש אירוע אלים, אם הגיעו למקום הוא רואה פלסטיני מתעמת עם שני לוחמים אחרים. באירוע הזה שלא מתועד הוא נצפה על ידי המגד שלו בועט בפלסטיני, וביום שלמחרת הוא נשפט על תקיפה שלו לצורך. היה מהומות של יום שישי, יצאו כמות עצומה של אנשים, של ערבים, שרצו אליהם עם אבנים, עם סליים, עם כל מה שיש. והילד שלי באמצע הריצה, באמצע כל הפעילות הזאת, פתאום הוא רואה איזה שתי מגבניקים שמתעמתים עם איזה שהוא ערבי, שהוא משתולל להם על הרצפה. אז הוא הצטרף לעזור להם, נתנו לערבי בעיטה. וכך החייל מספר. אתה יודע, רצים, אני כאילו כל הגוף חי בלוקים וזה, עצבים וזה, אני רואה איזה ערבי משתולל על הרצפה, אנשים משתלט עליו אנשים וזה, לא מצליחים. קצתי לו בעיטה. ואז המגד תפסתי, אני חזק כזה מהגוף, התחיל מהר אותי לצוק. אני קראתי שאני פה לוחם בחטיבה הזאת, אם בכלל תשאר בחטיבה הזאת, תעוף מפה מהר, קחו אותו מפה, אני צריך, אתה מבין? ושלח אותי עם רכב. ואמרתי לו, עשית טעות, תלך למפקד, תשפט, מה שיגיד לך, תקיע על חטא, תגידו אני מצטער, לא ידעתי, אני לא בן אדם אלים, לא גדלתי בבית של אלימות. במקום בו מפקדים לא זוכים לאמון הלוחמים שלהם, נכנסים פעילים למען לוחמים. רן קרמי בוזגלו, שהפך לקול ללוחמים ברשת, מוצא עצמו מסייע ומזהיר מפני תופעה חמורה של כשל אמון בין המפקדים לחיילים. פונים אלינו עשרות הורים וחיילים במצוקה, והכשל העובר כחוט השני הוא התחמקות מאחריות פיקודית. איציק, שבעצמו מספר לנו שהנורמות שכביכול בגללם הוא הושלח לכלא הם נורמות גורות בגדוד. המגמה המחרידה של ירידה במוטיבציה להתגייס לקרבי לא נובעת מתנאי שירות. רבותיי, צבא של שכירי חרב לא ינצח במלחמה. אף אחד לא חושב שלא היה צריך להניש את הלוחם על הביתה בפלסטיני. גם מוריו מסכימים שהגיע לו עונש, אולם לטענתם מדובר בעונש לא פרופורציונל. אתה לא יכול לקחת חייל, להגיד לו אני זורק אותך למטבח, לוקח אותו לכלא ל-20 יום, ואחרי שאתה מחזיר אותו מ-20 יום מהכלא, אתה מוריד לו גם את המשכורת מתעודת לוחם שיש לו, ותת לו כמה עונשים, וזה הצטברות של כמה עונשים, עוד עונש ועוד עונש ועוד עונש ועוד עונש, לקחו את הילד פרויקט. החייל שמבין שהמעשה שלו לא מוסרי ולא תקין, קורא למפקדיו לגלות רחמים ולהחזיר אותו למסלול השירות התקין, למרות שסטה מן הדרך. מדובר צה"ל נמסר בתגובה, במהלך הפרת סדר בעת החייל בפלסטיני שהיה עצור ומוחזק על ידי כוח צה"ל. החייל הודה באשמה בגין התנהגות שאינה הולמת ונשפט על ידי מפקד הגדוד לימי מחבוש, והוחלט על הדחתו מלחימה בשל חוסר התאמה. לאחר ריצוי עונשו וחזרה לתפקיד מפקדה בגדוד, ביקש החייל לעבור לתפקיד אחר. החייל לא עבר תפקיד, ובנוסף בימים אלה נבחנת בקשתו לעבור לבסיס בקרבת ביתו. לאורך כל התהליך לובה החייל באופן צמוד על ידי מפקדיו.